מה שלומכם אנשים? לי קוראים ג'וני וברוכים הבאים לעוד סרטון. איזה מזל שאנחנו חיים בתקופה בה משחקי אינדי זוכים לחשיפה מרבית בכל הפלטפורמות. בתעשיית הטריפל-איי המנוהלת על ידי תאגידים ענקיים, יש נטייה לרצות רק להגיע למקסימום רווחים על חשבון איכות המשחקים שהם מוציאים. בזירת האינדי לעומת זאת, המניע ליצור משחקים מגיע נטו מתשוקה יצירתית. לכן תמיד אפשר לסמוך על משחקי אינדי שיספקו חוויה מקורית, איכותית ומעל הכל כיפית. בעשור הקודם היינו עדים לעלייה של לא מעט משחקי אינדי מוצלחים. משחקים שניסו להעביר רעיונות חדשים או לתת מחווה לנישת גיימינג כלשהי. הם קיבלו אהדה כה רבה על ידי גיימרים שחלקם נהפכו לסנסציה עולמית. זה מטורף לחשוב שקיימים משחקים שפותחו עם תקציב פי 10 יותר משל אנדרטייל, אבל הם לא מתקרבים לאותה רמת פופולריות. אני בטוח שאני לא מחדש לכם כלום, ואתם כנראה שיחקתם לפחות באחד ממשחקי האינדי שהופיעו עד כה בסרטון. אבל מה אם אני אספר לכם שקיימת סדרת משחקי אינדי שהתחילה הרחק הרחק בשנת 1996 וממשיכה עד היום, עם רמת פופולריות שיכולה להשתוות לזו של אנדרטייל רק בהיקף לאומי במקום בינלאומי. הכירו את טוהו פרוג'קט, סדרת משחקי יריות מז'אנר הבולט הל. מה זה בולט הל אתם שואלים? זה כמו משחק יריות רגיל, רק שכמעט בכל רגע נתון, המסך מלא ביריות שעפות לכל כיוון. נגיעה ביריה אחת ואתם נפסלים. המפתחת מאחורי המשחקים האינטנסיביים האלה היא טים שנחאי אליס. צוות המורכב מבן אדם אחד בלבד, ג'וניה אוטה, הידוע בכינויו זון. למעט כמה שיתופי פעולה בפרויקטים מסוימים, הוא יוצר ומפיץ את משחקי טוהו לגמרי בעצמו. הסדרה לוקחת אלמנטים בעיקר מתרבות היוקאי והשינטו היפנים. העלילות במשחקים השונים עוסקות בכהנת שנלחמת בשדה היוקאי כדי להשיב את השקט והשלווה לארץ. נשמע לכם מוכר? ובכן, ריי מוהקו ריי, הפרוטגוניסטית של טוהו, מבוססת על פוקי מפוקי ורוקי. זון אפילו עבד בטייטו במשך כמה שנים, וטייטו למזלנו לא התעניינו לרכוש ממנו את הזכויות על טוהו. יותר מכך, זון מעודד אנשים ליצור דברים שמבוססים על המשחקים שלו, ברמה שטוהו נחשב כמעט לנחלת הכלל. כבר מעל ל-15 שנה שמעריצי הסדרה יוצרים מנגות, אנימות, כל סוגי המרץ' ופן גיימס. אוי, הפן גיימס. מה שאתם רואים פה זה פן גיים של טוהו שיצא לפלייסטיישן 4. המשחקים הרשמיים של טוהו יוצאים רק למחשב, בעוד שהפן גיימס כבר הגיעו לקונסולות. חברת טייטו בכבודה ובעצמה הוציאה משחק קרוס אובר בין טוהו לפאזל בובל על הסוויץ'. כן, גם חברות גדולות תורמות לקהילה של טוהו. אני חושב שיצירות המעריצים הכי מפורסמות הן הקאברים לפסקול של המשחקים. הרכבים מוזיקליים שונים הפיקו אלבומים עם שירים שמשתמשים במנגינות מטוהו. חלק מהשירים נהפכו לוויראליים באינטרנט, ובזכותם הרבה אנשים מחוץ ליפן נחשפו לסדרה. בשנת 2009, אני גיליתי את טוהו דרך רמיקס של סופר מריו 64 לשיר מריסה סטול דה פרשס פינג. למרות שתמיד התעניינתי בטוהו, אני שיחקתי רק בשני משחקים רשמיים מהזמן בו הסרטון הזה עולה. היום אני הולך לדבר על אחד מהם, פרפקט צ'רי בלוסום. זהו המשחק השביעי בסדרה, והוא יצא ב-2003 למחשבי Windows. אני שיחקתי בו לראשונה ב-2012 ועדיין לא הצלחתי לסיים אותו. עכשיו כשאני שוב במצב רוח, יאללה, בואו נצא לעוד סיבוב עליו. משחקי טוהו מתרחשים במקום בדיוני בשם גנסוקיו. ארץ החבויה משאר העולם המודרני בה חיים מגוון שדים, רוחות ומפלצות המוגדרות כיוקאי. אם היוקאי מתחילים לעשות בעיות בגנסוקיו, התושבים שהם בני אדם צריכים לטפל בהם. מי שבדרך כלל נרתמות למשימה הזו הן כהנת השינטו ריי מוהקו ריי והמחשפה מריסה קיריסאמה. פרפקט צ'רי בלוסום פותח בתופעה לא רגילה. כבר אמצע חודש מאי ועדיין קר בחוץ ויורד שלג ללא הפסקה. נראה אפילו שסופות השלגים רק מחמירות מיום ליום. הגיבורות שלנו כבר איבדו את הסבלנות ויוצאות לברר מה הסיבה שהאביב מתעכב כל כך הרבה זמן. יכול להיות לזה רק הסבר אחד. טוב, מסתבר שבאמת היוקאי אחראים. אז נעבור לגיימפליי?
חכה רגע, ג'וני. שכחת שסקויה איזיואי מצטרפת לריימו ומריסה במשחק הזה. סקויה הייתה אחד הבוסים במשחק הקודם, Embodiment of Scarlet Devil. עקב החורף המתמשך, אספקת האוכל באחוזה שלה הולכת ומתרוקנת, לכן היא גם יוצאת לברר מדוע האביב עוד לא הגיע. סקויה מיומנת בזריקת סכינים ויש לה את היכולת לעצור את הזמן. היא נוטה לשלב בין השניים בכך שהיא יוצרת את הזמן ומפזרת סכינים באוויר סביב הקורבנות שלה, וכשהזמן חוזר לזוז, צפויה להם חוויה לא נעימה. כל הקטע של עצירת הזמן והסכינים קיבל השראה מהסדרה ג'וג'וס ביזאר אדוונצ'ר, בה הנבל דיו ברנדו משתמש באותה הטכניקה בדיוק. הנה ג'וני, עשיתי בשבילך את הג'וג'ו רפרנס לסרטון הזה. וואו, תודה אופיר! אני יכול לסמן על זה וי... אוקיי, עכשיו איפה לדעתך אני יכול להזכיר את Resident Evil? אל תשאל אותי. סבבה, אז בואו נעבור לגיימפליי. Perfect Cherry Blossom הוא בבסיסו משחק יריות טיפוסי. אתם שולטים על הדמות שלכם בתוך מסך אנכי, ועליכם לראות באויבים שבאים מלמעלה. בגלל שמדובר בבולט הל, האויבים יורים גשם של יריות וצריך לנווט דרכן בזהירות בזמן שמשיבים אש. ניתן לשחק עם אחת משלושת הדמויות ריימו, מריסה וסקויה. לכל אחת יש מהירות שונה, כמות התחלתית של פצצות, גודל היטבוקס שונה ושני סוגים של יריות לבחירה. מי הדמות האידיאלית למשימה היא לטעמכם. אם הייתי צריך להמליץ על איזה דמות ללכת, באופן אישי הייתי בוחר בירייה A של סקויה. רוב הנתונים של הדמות מאוזנים היטב והירייה די חזקה. מי שאני לא ממליץ להשתמש בה היא ירייה A של ריימו. הירייה מתכווננת אוטומטית אבל היא מאוד חלשה. בדיוק כמו הכוונת הכחולה בסין אנד פאנישמנט. מבחינת שדרוגים ופאוור אפס אין הרבה על מה לדבר. בתחילת המשחק הירייה שלכם היא ברמה נמוכה, והאויבים שאתם הורגים מפילים חפצי פי אדומים שמחזקים אותה בהדרגה. לרמה המקסימלית מגיעים אחרי שאוספים 128 חפצים אדומים. כל עוד מקפידים לאסוף כל חפץ אדום שנופל, לא לוקח הרבה זמן למקסם את עוצמת הירייה. כמובן שכמו בכל משחקי יריות, כשנפסלים אתם יורדים כמה רמות וצריך לחזור לאסוף את חפצי הפי. ברמה המקסימלית, החפצים האדומים מתחלפים עם חפצים ורודים שנקראים צ'רי. לצ'רי יש מד בתחתית המסך, שגדל ככל שיורים באויבים ומאיסוף של חפצי צ'רי. בהתאם לגודל המד, השחקן מקבל נקודות בונוס על איסוף החפצים הכחולים. כן, שכחתי לציין שלצבור את הניקוד הגבוה ביותר הוא אחת המטרות במשחק. אותי אישית זה לא מעניין. רק לסיים את Perfect Cherry Blossom זה אתגר בפני עצמו ואני מסתפק בכך. בשבילי התועלת העיקרית של הצ'רי היא שהוא יוצר מגן סביב הדמות כשמגיעים ל-50,000 נקודות במד. המגן מחזיק מעמד רק לכמה שניות ונשבר אם אתם נוגעים בירייה של האויב. אם אתם מצליחים לשמור על המגן עד שהוא פג, תזכו בעוד נקודות בונוס. עזבו אותי עם הנקודות, אני רק מנסה לשרוד פה! מלבד מתן נקודות, כשאוספים מספיק מהחפצים הכחוליים מרוויחים פסילה. הכמות הנדרשת לפסילה גדלה בכל פעם שמשלימים אותה, כך שעם הזמן זה נעשה קשה יותר לצבור עוד חיים. קיימים גם חפצי וואן-אפ רגילים, אבל רק שניים מהם מופיעים בכל המשחק, לכן כדאי להתמקד בלאסוף כמה שיותר מהחפצים הכחולים. לפעמים האויבים ישירו אחרי מרימה של חפצים כחולים, וזה לא תמיד פשוט לאסוף את כולם. במיוחד לא בזמן שמנסים לעבור דרך גוש של יריות. במקרים כאלה, אם השחקן ברמה המקסימלית, צריך לעלות לחלק העליון של המסך ואז כל סוגי החפצים נגררים אליו אוטומטית. יש רק לקחת בחשבון את האויבים שבאים מלמעלה ועלולים להתנגש בכם. אני ממליץ לעלות רק אם שיננתם היטב את השלבים ויודעים בדיוק מה הולך לקרות. גאולת הכותרת של כל שלב במשחקי טורו הם הבוסים. הבוס מחזיק במספר קלפי קסם. כל קלף קסם הוא למעשה דפוס מורכב אחר של יריות. ובמהלך הקרב הבוס מחליף בין הקלפים. אם השחקן שורד את כולם, הבוס מובס. הדרך הכי פשוטה לצלוח כל קלף, היא כמובן לירות על הבוס עד שמד החיים של אותו הקלף מתרוקן. רצוי לציין שלקלפים יש טיימר, וכשהוא נגמר הבוס אוטומטית יעבור לקלף הבא. זה אומר שאפשר לנצח את הבוסים בלי לירות עליהם בכלל. או במילים אחרות, לשחק על פציפיסט. אני לא ממליץ לשחק ככה. זה לא נותן כלום חוץ מהיכולת להתגאות בזה שעשיתם זאת. המשחק בכלל מצפה שתנסו ללכוד את קלפי הקסם. כדי ללכוד קלף, צריך לרוקן את כל החיים שלו לפני שהטיימר נגמר, בלי להיפסל,
ומבלי להשתמש בפצצות שמוחקות את כל היריות במסך. לכל קלף יש כותרת משלו, ובכותרת תוכלו לראות כמה פעמים הצלחתם ללכוד אותו מתוך כמות הניסיונות עם הדמות אותה בחרתם. למה בעצם צריך ללכוד את הקלפים? אני אסביר בהמשך. אני שיחקתי המון בבוסים של פרפקט צ'רי בלוסום ועדיין יש קלפים שהצלחתי ללכוד רק פעם פעמיים מרוב שהם ברוטליים. הטריק החשוב שצריך להכיר הוא הכפתור שמכניס את הדמות שלכם למצב פוקוס. כשמחזיקים את כפתור הפוקוס, ההיטבוקס של הדמות מופיע, והתזוזה שלה איטית יותר. ככה השחקן יכול לנוע בזהירות סביב יריות האויב. בנוסף, יריות השחקן מתרכזות לקו אחד ועושות יותר נזק. מעבר לנחיצות של מצב פוקוס נגד הבוסים, הוא גם עוזר בלהרוויח נקודות גרייז. ניתן להרוויח גרייז כשנוגעים ביריות האויב עם הספרייט של הדמות, אבל לא עם ההיטבוקס. ומה נקודות הגרייז נותנות, אתם שואלים? כלום חוץ מלהוסיף לניקוד הכללי שלכם? מספיק עם הניקוד, אני רק רוצה לגמור את המשחק! אפשר לקבל עד 5 פעמים גיים אובר לפני שהמשחק מחזיר אתכם למסך הכותרת. העניין הוא שאם רוצים להגיע לסוף הנורמלי של המשחק, צריך לגמור אותו בלי לקבל שום גיים אובר, אחרת מגיעים לסוף הרע. כבר 9 שנים שאני משחק בפרפקט שרי בלוסום ואני פשוט לא מצליח לעבור אותו בלי איזה 2-3 גיים אוברס. המשחק גם לא נגמר כאן. לאחר מכן יש את שלב האקסטרה שיותר קשוח מהשלבים הרגילים. ולסיום, אם הצלחתם ללכוד 60 קלפי קסם, נפתח בפניכם שלב הפנטזם. רק מלחשוב על אלו זוועות ממתינות לי שם עושה לי חשק למות. לא הבנתי, צריך להיות יפני כדי לסיים את המשחק? לא בכבוד שלי לשחק על איזי, אבל אני כן מקל על עצמי בכך שאני בוחר להתחיל עם 5 פסילות, וגם עם הסידור הזה אני עדיין נאבק. התאמנתי על פרפקט צ'רי בלוסום שעות בשביל הסרטון, ונראה לי שהגב שלי משלם את המחיר. אתם מבינים? רוב הזמן הדמות שלכם תהיה בתחתית המסך, ועם כל היריות זה לא פשוט לעקוב אחריה. אני מוצא את עצמי רוחן קדימה בהגזמה כדי לחפש פתחים בין היריות שיוכל לחמוק דרכם. בשלב מסוים מתחיל לכאוב לי, ואם ממשיך ככה, בסוף עמוד השדרה שלי יתעקם ויצטרך כירופרקט. כדי להתמודד עם הבעיה, התחלתי לשחק עם ג'ויסטיק במקום המקלדת, אבל זה לא מקל בהרבה. עם כמה שפרפקט צ'רי בלוסום מייאש אותי, אני חייב לומר שאני מכור למשחק. במקרים בהם אני כן יודע איך מתחמקים מכל הבלגן שמתרחש בשלב, אני חש כמו בדס. לפחות אני יכול להרשים את מי שמסתכל עליי מהצד משחק. הערכה שלי לתורו רק ממשיכה לגדול עם השנים. וכמו מיליוני האנשים שכבר נסחפו אחרי הדמויות והעלילות במשחקים, אני לא חושב שיאבד עניין בה בקרוב. שוב ניצחת אותי, אבל כמו תמיד, אני עוד אחזור. אם הסתקרנתם, למה שלא תנסו בעצמכם איזה משחק תורו? אולי תהיו יותר טובים ממני. אז, מקווה שנהנתם מהסרטון, תודה לרטרופיר שעזר לי איתו. אני הייתי ג'וני, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי ביי!